רפי פאבר, הקונסול לתיירות של ארץ ישראל. ברכה והצלחה, בשורות טובות. תודה רבה, כבוד הרב, התיירים מוסיפים לנסוע עכשיו בשבט, אתה יודע. אני מפסים בכל השונים. אני יודע, אני יודע. צריך לנסוע ועד אליו, זה המוקם הכי בטוח. כאילו שהר הבאי שום ומכם עמוד ושום, והיא כשום נמצאים שני מיליון, שלושה מיליון, כעיר בו שבני ישראל. אז זה פרנסת בני ישראל. בצורות טובות. תודה רבה, זו אשתי, גברת פרנסת. ורבי היא מסייג גם כאן, גם כבפתרום של ארץ ישראל, זה המוקרים הביטחון ביותר של כאן עכשיו כל איש יהודי, אישה יהודי. את אישה יהודית. כן. אז תגיד יפסים על דבר איש יהודי, ואת יפסים על דבר שאישה יהודית. וגם יולדים עם עצמו בשם, ובשביל שוטר ומוצלחת. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. I'm scheduled to go today to Eretz Yisrael with my family. Yeah. Can we go? Yeah, certainly. God bless you, protect Eretz Yisrael much more than the United States. Okay, thank you. אז אתם מגריפים איזה בפגן ברבי, איזה פרון כבר שבע, אבל הוא עצמאי ואתם במיסיס. זה? נכון, בבדר אל בני ברק, איזה פרון כאן רבי בר שבע. יד לא זאת להביש משתמת, שיזוק מדבר הגודל הזה, בני ולאג זה נגיבל מהמושן גדני. ובני כאן תלופן כאן ריבל גוי. וזה יצייך את מהמשן כאן לבני ולאג. שבשר, וזה בלם בבני ברק. זה בלם בבני ברק, לבי כזו זאת לדעת מטרים וכאן זה המיסיס בהידר. ברוך הבא, תלוח לי. שרק צריך לצלח, זה טוב אם צריך גם אותם, תרקד את זה, ולכך לי את מספור זה. מצוגי לצלחה, אחלה מנהל שישור. מי צריך חס ושור, נמצא נאמבה שזה כתן שכו ישור. מקל שמה נמצא זה יוז בפס, כי מה צריך פי שקר. זו זו בפון לצלחה, נאיך אחרת מתנהל. לבן מגוצה קצור, גוצה שור, שזה בחיים. עוד יום פעד אחר סליחה, אם לא יצחקים. אז אני לא יצחקים, שזה לספור.